ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, אביר הזמר העברי, ארכיאולוג הגאולה המוזיקלית, נולי דלד, נולי וב, נולי עוד דלד, נולי יוד, מה יצא? דודי בתימר. כן, כן, זהו דודי שלנו. היי דוד, מה העניינים? היי קובי, בסדר, מה שלומך? אני מבין שהפתיח נהיה נורא פופולרי, כולם שואלים אותך מאיפה הפתיח הזה. תקשיב, השבוע אני מקבל משום מה איזה 5 או 6 הודעות או תגובות בפייסבוק, מהאנשים שאני לא מכיר, ששואלים אותי מה השם הפתיח של הפינה הזאת. יחד נסובה, וזה... מקהלת מזמור שיר נראה לי. מקהלת מזמור שיר, וזה היה הפתיחה של פסטיבל הזמר המזרחי, פסטיבל דרור. כן. למנצח שיר מזמור. אז זהו, מי שמחפש, אז הנה, זה הפתיח. זה פתיח כל כך מחייב מבחינת ה-70'יות שלו, שאתה, אני יודע שאתה מגיש את הפינה תמיד עם מכנסיים פדלפון מתרחבים. ברור. והאמת הזה די, הפסטיבל המזרחי די מתקשר סוג של בז'אנר לפחות, לא מבחינת פסטיבל, לפינה הנוכחית, ובחרתי לדבר על שלום נחום. שלום נחום זה זמר ויוצר שזכיתי לתעד אותו, לראיין אותו לפני איזה חודשיים בערך. שלום נחום גם לך. כן, בול. והוא בן 77, ולמה הוא עניין אותי? כי במקרה לפני איזה כמה חודשים, חבר טוב שלי שאספן מוזיקה מזרחית, חן עובד, אספן תקליטים, שלח לי את השיר שהוא הקליט של שלום נחום מ-77. היה זה בערב סגריר. זה שיר שידוע כמובן בתור אחד הלעיתים של זוהר ארגוב, וזה הדליק אותי לדעת כאילו שיש גרסה ראשונה לשיר הזה, ויותר הדליק אותי לדעת איך אני לא יודע על הזמר הזה ואיך אין עליו כלום בגוגל. אז נכנסתי, קצת ביררתי בפייסבוק וכו', ואיתרתי את הבת שלו דווקא, והיא קישרה אותי אליו. וזה סיפור מעניין, כי שלום נחום הוא בכלל לא היה זמר, כלומר הוא זמר, אבל הוא לא עבד כזמר, זה לא היה המקצוע שלו, הוא היה בכלל קבלן ושומר ראש של שים לב אהובה עוזרי בשנות ה-70. שומר ראש של אהובה עוזרי, איזה כיף. כן, אני שומע ברקע מה אנחנו שומעים, את זוהר, את הגרסה של זוהר או את הגרסה של... כן, סתם, הטלפון המשמע. היה זה ערב. בקיצור, אז זה קטע, כי הוא עבד ביום יום, בבוקר כקבלן, בערב הוא היה... בודיגארד, הוא בראש של אהובה עוזרי, ובין לבין הוא שר, הוא היה בכלל גר עד היום בטירת שלום, שזה יישוב עובדים תימנים ליד נס ציונה. הוא גם מורבב עם חבורת אומנים שכללה בין היתר את דדי חובשי ויחיעם לוי, שהם כתבו את השיר. דדי כתב את המילים ויחיעם גם הלחין, ו בגלל שהוא היה מקורב ככה לתימני ולאהובה עוזרי מן הסתם, היא דחפה אותו להקליט תקליט. היא אמרה שהיא רוצה שהוא יקליט תקליט, הוא סיפר לי שהיא הלכה לבעלים של חברת התקליטים גל רון, ואמרה לו שהיא רוצה שהוא, כאילו, שלום יקליט תקליט, שכנע אותו. איזה יופי. ובזכותה הוא קליט ב-77 את התקליט באולפני אשל, תקליט בשם ממרחקים. וואו. על העיבודים יגאל חרד, אבל שים לב לרשימת הנגנים שנקנו בהקלטות. אהובה עוזרי, בולבול טרן כמובן, מוטי דיכנה על הבאס, מאיר ישראל, טופים, חיים רומנו, גיטרה סולו, אבנר קנר, סנטר, יחיעם פלד, כלי נשיפה, ויעקב מירון חליל. בקיצור, כל הערב... מה זה תותחי על, אחד אחד. נכון? וזהו, אז השיר הפותח את צד ב', הוא נקרא על התקליט ביום סגריר, אנחנו מכירים את זה כי היה זה בערב סגריר. ויש בתקליט הזה גם שיר נוסף בשם צלץ תמר ואור ירח, שזה שיר שכמובן כבר בשנות ה-50 היה פופולרי, אבל זוהר ארגוב נחשף לשיר דווקא דרך התקליט הזה של שלום נחום. הוא כאילו השפיע, אבל השפיע בצנעה, השפיע על אחרים. כן, והוא סיפר לי שזוהר ארגוב
פנה אליו, פגש, הגיע אליו הביתה, ביקש ממנו אישור להקליט גם את סלקס תמר וגם את... היה זה בארץ שגריר, הוא לא כתב את השירים, אבל הוא ביקש ממנו מתוך כבוד, כי הוא יפה, כן, זה היה נהוג פעם... פעם היה כבוד, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, אבל היה כזה קטע של כבוד. ואגב, פרט נוסף שקשור לזוהר ארגוב, זה ששלום נחום גם כתב את הטקסט לשיר שזוהר אחרי זה הקליט כוכבי לילה יזהירו, שזה שיר גיטרה רומנה, שיר איטלקי. אז הטקסט הוא של שלום נחום. האמת ששלום עצמו לא גאה בתקליט הזה, הוא אומר שההקלטה לא הייתה מי יודע מה, מבחינת איכות הקלטה, כי זה היה... פרפקציוניסט. כן, פרפקציוניסט, מה לעשות. בשנות ה-80 הוא הופיע עם שירי ארץ ישראל, הופיע יחד מרים תפארי וכו', והוא סיפר לי שב-92 הוא החליט לוותר על הקריירה ולהתמסר למשפחה, ואז הוא שר רק להנאתו. ואני בחרתי שנשמע את, נשמיע את הגרסה הזאת שלא הושמע ברדיו, השיר הזה לא הושמע אפילו פעם אחת ברדיו, הגרסה שלו, של שלום נחום, הגרסה של זוהר, נתחנה ברדיו. אז נשמע את שלום נחום, נעשה לו כבוד, ונשמע אותו בביצוע המקורי בערב סגריר. ומה נאחל לשלום נחום? הרבה שמחה ובריאות טובה. בריאות ושמחה, מה מעבר לזה? מעולה. דודי פטימר, תודה רבה, שבת שלום ומבורכת לך. שבת שלום נחום. אתם שומעים את הרעש טיגון הזה של התקליט? מה לעשות, אי אפשר להוריד את זה תמיד. או, איזה יופי בבית. זה לא סיבה.